אנחנו מגיעים לחלונית הפרופיילר. פרופיילר מאפשר לנו לבדוק את הפרפורמנס של האתר שלנו. קודם כל, אם אנחנו מרפרשים בצורה כזאת, שום דבר לא קורה. הפרופיילר לא באמת עובד, לא באמת עושה שום דבר. מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללחוץ על ה-Reload and Start Profiling. בואו נלחץ עליו, נחכה כמה שניות שהאתר יחשוב ונעצור אותו. הדבר הראשון שאנחנו צריכים להתבונן בו בכלי הזה שנקרא פרופיילר, זה על החלונית הקטנה הזאת. אנחנו רואים פה 1 עד 6, וזה בייסיקלי סייקלים של ריאקט, סייקלים פנימיים שריאקט מבצעת בתהליך של האתר. ואנחנו רואים שיש פה 6 סייקלים שהתרחשו, ואם אתם רואים פה בקטן, אנחנו כאילו מצביעים על הסייקל הגבוה הזה, והחצים יכולים להזיז אותנו לסייקל הבא, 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 הבא והבא. ועוד פעם חזרה. בואו נבין מה זה. זה בעצם הפעולות הפנימיות שריאקט ביצעה בפעילות הפנימית שלה, מה שנקרא. לדוגמה, עדכון ה-UI ועוד כל מיני תהליכים פנימיים. אז אנחנו רואים כרגע שיש פה 6 סייקלים שהתבצעו בזמן הזה שאנחנו הקלטנו. וכאשר אנחנו נמצאים בסייקל הראשון, אנחנו רואים שהיו פה המון פעולות. וזה בייסיקלי הרנדרינג שהתבצעו על הקומפוננטות השונות. אנחנו יכולים לבחור ולראות כאן rendered at, כמה זמן זה לקח לו. יש פה גם צבעים, והצבעים הם חשובים. ירוק זה אומר שזה מצב טוב, ככל שהוא יותר ויותר צהוב זה פחות טוב, וגם אם הוא היה ממש ממש גרוע מבחינת זמנים, הוא היה אדום. Alright, אבל למה יש לנו פה כל כך הרבה סייקלים? בואו רגע נעבור לסייקל הבא, ונראה שיש לנו פה אפורים. ואפור זה אומר, did not render, אתם רואים, הוא כותב לי את זה בחלונית השחורה. אז מה קרה כאן שהוא לא did render? כאילו, אם הוא לא ביצע שום דבר, למה היה לנו את כל הסייקל הזה? כי יש לנו פה את הצהוב, והצהוב זה הקלוק. הקלוק כן התרנדר. לכן זה מבחינת ריאקט היה סייקל נוסף שבזמן הזה הייתה צריכה לעדכן את ה-UI, אבל רק את הקומפוננטה הזאת, היא מאוד יעילה, היא לא מתקנת את כל אדום או מרנדרת את כל אדום, רק מה שהיא צריכה באותו רגע. בואו נעבור לסייקל הבא, וכל הסייקלים האמת האחרי זה, זה רק אותו שעון שאנחנו רואים שפשוט רינדר את עצמו. אלה הסייקלים, אלה הפעולות שהתבצעו. יש לנו כאן אפשרות לצפות בכל הפעולות האלה בשני סוגים של גרפים. יש לנו את הגרף הזה שנקרא flame graph, גרף להבה, כי אם תסתכלו על זה למטה זה כאילו להבה הפוכה כזאת. אז כל הדבר הזה נראה כמו להבה הפוכה, וזה מה שהוא מציג. אם אני לוחץ על מישהו, אני רואה אותו, אני יכול להגדיל אותו ולראות יותר נתונים עליו, ולהחזיר את זה בחזרה. ויש לנו את הגרף הזה שנקרא ranked chart, שמראה לנו את אותו דבר, אבל שימו לב לצבעים. הוא מראה לנו את זה מהכי גרוע להכי טוב, מבחינת רינדור, מבחינת זמנים. כאן אנחנו יכולים בעצם להתבונן ולהגיד, רגע, רגע, האודיו לקח לו הכי הרבה זמן, אוקיי, אולי משהו לא בסדר באודיו, אולי אנחנו יכולים לשפר את הפרפורמנס שלו, אולי יש שם איזה טעינה של משהו שלוקח לו הרבה זמן, וזה ממש עוזר לנו מבחינת הבנה של הפרפורמנס של האתר שלנו. חוץ מהרפרש הזה, אנחנו יכולים גם להקליט פעולות. אז בואו רגע ננקה את המסך, נלחץ על Start Recording, וניגש לסופורט ו-Stop Recording. כמה סייקלים היו לנו פה? היו לנו פה 2 סייקלים, אנחנו רואים אחד קלוק שהזדנב לו שם, והנה הסייקל האמיתי של הטעינה של הסופורט. רציתי רק לטעון את הסופורט, הקלוק סתם נכנס כאן, אני לא רוצה להתייחס אליו. אז אנחנו יכולים כמובן להציג את זה בפליים, ואנחנו יכולים להציג את זה ברנק.